בעוד פחות מחצי שנה התקיימו הבחירות לרשויות המקומיות, ובכרמיאל דווקא עיר מנומנמת בדרך כלל מסתמן מרוץ מרתק. אלעדי אלדר הנצחי והמועמד משה קונינסקי הצטרף השבוע אליפז בלואה, עד לאחרונה חבר מועצת העיר שהודיע כי התמודד על ראשות העיר. נטע פלג פגשה אותו. סנדלית, זה סימן היקר שלי, אלדר המשנה. ראש עיר ילך עם סנדלים. מה יש? אליפז בלואה, שם חדש ישן בפוליטיקה העירונית בכרמיאל, מתכונן להיכנס לסנדלים או לנעליים של עדי אלדר. שתיתנו להם עכשיו את מרב הסיוע. כבר שנים הוא חושב על ההתמודדות. בבחירות הקודמות נבחר לחבר מועצה. שלוש שנים ישב שם, היה חבר בוועדות הכספים והחינוך, עד שראש העיר החליט להדיח אותו בגלל שהתנגד לתקציב של 2011. אם ראש העיר מנהל ישיבות מועצה שלוקחות בין 2-8 דקות, שבהם מעבירים לפעמים מיליוני שקלים בטברים, אם אין שקיפות לגבי התושבים של מה נעשה בעיר, מי שמתנהג בצורה כזאת סימן שהוא מנהל גרוע. בגיל 52 הוא מציג רזומה מרשים, קצין בתותחנים, תפקידי ניהול בכירים בחברות ומפעלים באזור ועיסוק אינטנסיבי בחינוך. כיום הוא עובד כמנהל יחידה עסקית בחברת הייטק במגדל העמק. ריצה לרשות העיר והמשרת רשות העיר היא לא משהו שאני מחפש מקום עבודה. אני עושה את זה כי אני חושב שבאמת העיר הזאת צריכה שינוי, ולא מתוך רצון לתפקידים או לסדר לאנשים ג'ובים. תמיד שאפתי לחדשנות, לפתח את האנשים, לפתח את הרצון של האנשים לחשיבה עצמאית, לבוא עם רעיונות. בלואה כבר פתח דף פייסבוק שנושא גם את שם סיעתו, כרמיאל החדשה. הוא החל לארגן חוגי בית, ואחרי החג גם יציג רשימה. החשש שלי הוא שהעיר הזאת היא פשוט, כמו שיש היום הגירה שלילית, היא תלך ותקטן, היא תהיה פחות משמעותית. היא הוקמה לא רק בשביל להיות עיר יהודית בגליל, היא הוקמה בשביל להיות עיר מחוז, עיר, אני קורא לה עיר בירה של הגליל. מאחורי כל האנרגיות שלו עומד סיפור אישי קשה. נדב, בנו הבכור, נהרג במלחמת לבנון השנייה. גם בפוליטיקה, האובדן הזה ממשיך ללוות אותו. צריך לשים בצד את הכאב הזה. זה נותן אולי יותר פרופורציות לדברים שהם חשובים. זה נותן לך גם יותר ראייה שלא תמיד אתה צריך להתעסק רק בעצמך, ואולי אתה צריך לתת גם לאחרים. תגובת ראש עיריית כרמיאל עדי אלדר, יש אנשים שכאשר הם מכריזים על מועמדותם לראש העירייה, בנשימה אחת הם מתחילים להשמיץ את ראש העיר המכהן. אני פועל למען העיר ותושבי הזה למעלה מ-24 שנים, ומעשיי מדברים בעד עצמם.